העם הנרדף ביותר, רבותיי, נרדף ביותר בעולם. שמדות וגזרות וגירושים ושריפות ומסע צלב ושואות ומה לא, רבותיי, מה לא אמר עבר העם הזה? והעם הנודני כזה עוד פעם קם ועוד פעם צומח, כי לא ינום ולא ישן שומר ישראל. מי שחושב שהעולם תלוי בעוצמות כלכליות או בעוצמות של ביטחון או בעוצמות כאלה, יש לו בעיה אופטית חמורה מאוד. יש לו בעיה אופטית חמורה מאוד. הוא לא יודע להסתכל על המציאות. כי אם זה היה תלוי בכוח, רבותיי, היו צריכים להיות פה היום עמים, אתם לא יודעים איזה. לא נשאר מהם כלום עם כל הכוח שלהם. איפה יוון העתיקה? איפה רומי העתיקה? איפה כל אלה, רבותיי? היום אין עם אחד. מי שלא יודע היסטוריה, עם אחד אין, עם אותנטי. יוון זה לא יוון? פרס זה לא פרס? מצרים זה לא מצרים? סוריה זה לא סוריה? כלום! העם היחידי שנשאר אותנטי וזה באמת יהודים, זה עם ישראל. בזכות מה? אין עם ישראל ומה אלא בתורותיה. התורה שאנחנו מתאגדים סביבה החזיקה אותנו יהודים. אבל שם כל העמים בסן חריב ובלבל את כל האומות. זה העבודה שלו עשה, הרביב את כולם. עשה סלט המטבוחה. אין, לא מצרים, לא יש, כלום, כולם מרובבים. העם היחידי שנשאר. עם קו ישר, עם הפנים אל העתיד, ועם העיניים למעלה, לאבא שבשמיים, זה עם ישראל.